כמה סודות על המספר 7. שזה המספר החשוב בתורה, הכל הולך סביב השבע. אבל לפני זה ראיתי בגמרא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר על מה עבדה הארץ ועל עוזבה מתורתי. כל המכות האלה שאנחנו מקבלים, מה הסיבה לזה? אז זה שהיהודים עזבו את התורה. כמו שנקרא, התורה מונחת בקרן זווית ואין מי שיבוא ויטול. התורה עומדת לה בפינה, על המדף, פה, בחדר, בקופסה, במגירה, ואף אחד לא מתעניין. מתעניינים בשטויות, באינטרנט, בעיתונים, בספורט, כדורגל, בייסבול, חבר'ה, בספסל, בשכונה, ארוחה פה, ארוחה שם, מסיבת יום הולדת, קנה אוטו חדש, 3 שבועות הוא רק מבריק את הגלגלים. אבל התורה כבר אבק, איך אומרים? האבק, יש איזה שלב שהוא אפור, אחר כך זה כבר נהיה שחור. כבר מרוב שהשכבה אבה, אחר כך אי אפשר לנקות את זה. השכבה שמצטברת על הספרים, שלא נוגעים בהם, אז זה המציאות, על עוזבה מתורתי. אחר כך כתוב, בכל יום יוצאת בת קול מהר סיני. כל יום יוצאת בת קול, זה מין כזה אקו כזה, הכרזה, מהר סיני, אוי לבריות על אלבונה של תורה. בריות זה אנשים, יהודים, כן. אוי להם על זה שמעליבים את התורה. מה מעליבים את התורה? אנחנו לא מדברים עכשיו על השמאלנים שהם שונאים תורה, שונאים של השם, לא מדברים על אלה. אלה ברור, עליהם לא כתוב, לא היה כתוב על אלבונה של תורה, היו מדברים עליהם על השמדה של התורה, שהם עושים הכל כדי להשמיד את הדת, מאז ומעולם. אבל פה מדובר עכשיו שאנחנו מעליבים את התורה, בזה שהתורה מונחת לידך ואתה יכול לשבת ללמוד, ואתה לא עושה את זה, אז זה, אתה מעליף את הקדוש ברוך הוא. זה כמו עכשיו אבא שנתן לבן שלו איזה מתנה יפה, משהו, אומר לו יופי אבא, ואחר הוא זורק אותו באיזה מגירה, סוגר, ו-20 שנה זה מונח שם. זה נקרא אילבון, כן? אחר כך כתוב, תראו מה כתוב, הלוואי ואותי עזבו, מי מדבר? הקדוש ברוך הוא. הלוואי ואותי עזבו, ואת תורתי שמרו. מה, איך זה יכול להיות? אפשר לעזוב את השם ועדיין ללמוד תורה? מה, איך זה? אני תמיד הבנתי שאתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, כעץ חיים אלה מחזיקים בה, תומכי המאושר, דרכי הדרכי נועם, זה הכל, אתה רוצה להתקרב להשם דרך התורה, אי אפשר להתקרב להשם, מה? נשק את המזוזה, אפשר להתקרב להשם? אתה לומד תורה, אתה מתעלה, כן? מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? הלוואי ואותי עזבו, אין בעיה, אתה רוצה לעזוב אותי, בסדר, תעזוב. אבל את תורתי שמרו. בזמן שעזבו אותי, אבל שלא הפסיקו ללמוד תורה. למה? שמאור שבא, האור שבתורה, מאור זה אור, כן? המאור שבא מחזירם למוטב. לא יכול להיות שיהודי ימשיך ללמוד תורה, נגיד עכשיו הוא התנתק מהשם, ירדה לו האמונה, היה לו כמה משברים בחיים, לא יודע, ניצול שואה, הרגו לו את הילדים, הרגו לו את ההורים, לא עלינו. אנשים עברו משברים, כל הביזנס שלו אחרי 20 שנה התמוטט, אשתו בגדה בו, נרסו לו החיים, אין לו חשק לחיות, אז באופן טבעי, על מי הוא מוציא את התסכול שלו? על הקדוש ברוך הוא. כי אם אתה לא היית רוצה, זה לא היה קורה לי, אז אתה השם. מה הקדוש ברוך הוא עונה לאדם כזה? מה הקדוש ברוך הוא עונה לאדם שאת כל התסכול שלו והכעס שלו, במקום להוציא על עצמו, הוא מוציא על הקדוש ברוך הוא? כתוב ככה, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. מה זה איוולת? בא מהמילה אוויל. מה זה אוויל? מה שנקרא היום דביל. מובן? מה זה דביל? פלגמט. מה זה פלגמט? מפגר.
מה זה מפגר? יש הרבה מילים לתואר הזה. סתום. יש הרבה מילים. קשה לדעת את ההבדלים ביניהם, אבל כולם פחות או יותר אותו דבר, כן? כולם מתכוונים לאותו אחד, כן? בקיצור, איוולת, הטיפשות של האדם, כן? איוולת אדם, הטיפשות שלו על הבחירות הלא נכונות שלו בחיים, תסלף את דרכו. זאת אומרת, יש לך דרך לכיוון האמת, ואז אתה מתחיל ימינה, שמאלה, פה, שם, סוטה, מתפזר, איבדת כיוון. ועל מי אתה מאשים? על מי אתה כועס? ועל השם יזעף ליבו. במקום לקוס על עצמו, תמיד הוא מאשים את השם. עכשיו, תראו, יש אחד הדברים הכי יפים ביהדות, באמת הכי יפים, שמעולם לא ראית את הצדיקים הגדולים, לעולם אבל, אפילו לא שנייה בחיים שלהם, מתלוננים פעם אחת על משהו שהקדוש ברוך הוא עשה. אני אומר לכם, דברים נוראים, דברים שאנחנו היינו כבר קופצים מהחלון, שום ציוץ הם לא ציצו. זה לא רק אברהם אבינו, אתה רואה, התורה משבחת אברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עזוב הכל, לך לך, קח נא את בנך יחידך, שחוט אותו, זה פה, אברהם לא מצייץ. אבל אנשים בדור שלנו, אני אומר לכם, היה הרבי מקלוזנבורג, מצאנץ, זה עיר, עיירה באירופה, צאנץ, קלוזנבורג, זה ביחד שם. הוא ניצול שואה, הוא בא מאירופה, הוא הגיע ליוניון פה בניו ג'רזי. יש פה מקום שנקרא יוניון. פה בניו ג'רזי, ליד, אני חושב שזה ליד ג'רזי סיטי, לא רחוק. והוא הקים את הקהילה שלו מחדש. היו כמה ניצולים, הקימו את החסידות מחדש. היום יש להם חסידות יפה פה באמריקה. עכשיו בא אליו איזה אחד, בוכה לו, רבי, נהרסו לי החיים, בן היחיד שלי הרגו לי. אני לא יכול לחזור לשגרה כבר שנים, אני חולה, אני לא מתפקד, כדורים. אז הם יושבים שניהם ככה איזה חצי שעה ובוכים. הוא בוכה והרבי בוכה, הוא בוכה, הרבי בוכה. אחרי איזה חצי שעה של בחיות, פתאום הוא נזכר שלרבי הרגו 11 ילדים. לא אחד. אני אומר, אני לא מבין, למה אתה בוכה על הילד שלי? צריכים לשבת לפקוט על הילדים שלך, עליך. לך קרה דברים, אסון יותר גדול ממני. אז עכשיו הוא כבר התעצבן. אמר לו, חס ושלום, לי אף פעם לא קרה שום דבר רע. אין כזה דבר רע, כל זה לטובה. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אז בשביל מה אתה בוכה עליי אם זה לטובה? הוא אומר לו, אני נכנס לכל אדם שנכנס אליי פה, אני נכנס לו לראש. אני נכנס לתוך הראש שלו ואני מרגיש מה הוא מרגיש. ברמה שלך, אתה עכשיו סובל. אז אני סובל איתך. יהודי סובל, אני סובל איתו. אני לא סובל, אני יודע שזה לטובה. זה הכל אני מקבל בהבנה. אין לי שאלות על הקדוש ברוך הוא. שום דבר. אני יודע מי היו הילדים האלה, איזה גלגולים מהם. הקדוש ברוך הוא גלגל לי 11 ילדים. מאיפה אני יודע מי הם? אולי זה 11 המרגלים שהלכו ודיברו דיבה על הארץ. אני יודע מי הם. גלגלו לי נשמות. אני היה לי תפקיד לשמור עליהם תקופה מסוימת. השם נתן, השם לקח, נגמר. חייב האדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. בדיוק אותו דבר. אתם יודעים מה מדובר פה? עכשיו אדם נולד לו בן ראשון, אחרי שנים, איזה שמחה, איזה השתוללות. ועכשיו נגיד מת הבן הזה. הוא יכול לשמוח באותה מידה כמו ביום שהוא נולד? אם הוא עשיו, אולי כן. אומר, ברוך שפטרנו. אבל ילד רגיל, איזה טרגדיה, מה? כן? אתם יודעים איזה שמחה יש לבן אדם שנולד לו ילד? אני אגיד לכם מעשה שהיה, אתמול הייתה לי כאן הרצאה גדולה פה בבית גבריאל. ברוך השם, בסוף ההרצאה קיבלתי הפתעה ממש יפה. לפני 4 חודשים, יש איזה בחור אחד, אמריקאי ממוצא פרסי, ממש נשמה טובה. אישיות, ממש בן אדם על רמה. בעל מידות, חייכן, ביישן, שקט. ממש, בן אדם טהור, אתה מסתכל עליו, אתה רואה נשמה טהורה. באמת אין הרבה כאלה, באמת, לא, הרבה פעמים אומרים אין הרבה כאלה, אבל אחד כזה באמת אין הרבה כאלה. את אשתו אני לא מכיר, הכרתי את אשתו בחנוכת בית שעשיתי להם, הם גרים פה לא רחוק, לא רחוק מפה, כמה בלוקים מהצד השני של קווינס בוליבר. אז הם כמה שנים נשואים, הרבה שנים, ואשתו לא יכלה להיכנס להיריון. ניסו פה, ניסו שם, זוג צעיר. היא לא מתעברת.
אז הוא דיבר איתי וזה, אמרתי לו, תשמע, אתה עשית חנוכת בית בבית שאתה גר שם? אומר לי, לא. אמרתי לו, אתה בדקת המזוזות, אתה יודע ממי המזוזות? זה הדברים הראשונים שבודקים. אומר לי, לא. אמרתי לו, אתה יודע מה, בוא נעשה ככה, נבדוק לך את המזוזות, תזמין את כל החבר'ה שלך לשיעור תורה, אצלך בבית, תזמינו קצת אוכל, תביאו אוכל טוב, אנשים יברכו, יעשו ברכות, נעשה חנוכת הבית, מי יודע, אולי הבית זה הגורם, אולי המזוזות זה הגורם, נעשה חנוכת הבית, נתפלל עליכם, והשם יעזור. אחרי שנים, ניסו הכל. אמר בסדר, ישר קבענו תאריך, באמת הם הזמינו אוכל יפה, הזמין את ההורים שלו, באו ההורים שלו מלונג איילנד, ואחיו, ועוד כמה, וחברים, ושכנים, היה אירוע מכובד. נתנו שם שיעור, זה באינטרנט, אתם יכולים לבדוק את זה, בערך 3-4 חודשים זה היה. ואתמול, אחרי ההרצאה, היו המון אנשים אתמול, כבר אתם יודעים, אני יושב ככה להירגע כמה דקות, פתאום הוא בא, בכלל לא זכרתי מי זאת אשתו, פתאום הוא מופיע אליי, עם אישה עם בטן כזאת כבר. הוא אומר לי, זוכר? באותו לילה השתבח שמוי נכנסה להיריון, לפי החשבון. שנים היא לא יכלה להיכנס להיריון. החלפנו להם את המזוזות, הכל. מדהים, מדהים. אני אומר לכם, אתם יכולים לראות, יש, אני חושב שקראנו להרצאה הזאת חנוכת הבית. והרצאה באנגלית, תסתכלו, תיכנסו לאינטרנט, חפשו לפני 3-4 חודשים, הרצאה פה. לא יאומן, איזה שמחה. אתה מבין? איזה אור על הפנים של הבן אדם שהולך להיות לו בן. חס וחלילה, שעכשיו אדם היה לו בן ועכשיו לוקחים לו את הבן, צריך להיות עם אותה שמחה. למה? מי שמבין איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא לא מסתכל על ההנאה האישית שלו. הוא מבין שהכל עכשיו זה חלק מתהליך וזה הכל לטובה. רק מה? אדם הוא הולך לפי רגשות, לא לפי השכל. כמה שאדם יותר חכם בתורה, הוא יכול יותר להשליט את השכל על הרגש. כמה שאדם יותר עם הארץ, הוא פועל לפי אינסטינקטים, לפי מה שהלב אומר. אתן לכם דוגמה. הרבה פעמים צריכים לחתוך בבשר החי, זה כואב. למשל, שרה באה אומרת לאברהם אבינו, צריכים לזרוק את הבן שלך מהבית. זה לא בן שלה, זה בן שלו, זה מיגר. ישמעאל פרא אדם כתוב בתורה, ידו בכל ויד כל בו, ראיתם מה עשו אתמול עשו הערבים, השתוללו, אתם יודעים, לפני איזה חודשיים, חודש וחצי, התחלתי לקבל התקפות על הפייסבוק שלי. פתאום הערבים התחילו להתקיף, אנחנו ב-15 במאי, נעלה לארץ וזה, התחילו להפציץ 300 הודעות, נפל האתר. אז היה לי אולי 4,000 איש. עכשיו הקדוש ברוך הוא, הערבים התחילו להתקיף אותי, נראה לי ריחם עליי, עלה ל-50,000 איש. לא חודש. אבל כתוב אלוקים מבקש את הנרדף. אחד שרודפים אחריו, אוטומטית הקדוש ברוך הוא נרתם לעזור לו יותר. אבל מה? כל מה שהם כתבו הם קיימו. אין אצלם, אלה השנאה שלהם מניעה אותם. התורה אמרה כבר, ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, מה? כתבו את זה לך? כתבו, הם, גם אנחנו נשמיד את המדינה, הציונים, ישראל. התקיפו את האתר שלי ואת האתר של הרב זמיר כהן. זה מה שהם התקיפו. כותבים שם, ועכשיו אני מקבל את הכל אליי לפייסבוק, והבן שלי פתאום רואה, כביכול שהערבים מאיימים עליי, ואתם יודעים, ילדים לא בדיוק יש להם הרבה שכל, פתאום הוא אומר את זה ליד אשתי. אני רואה אשתי החליפה צבעים, מה ערבים? מה הם באים? אמרתי לה, לא, לא, תירגעי, הם באים למדינה, לא אלינו. כבר פוחדת גם ככה שאני עושה כל מיני סרטים, הרי טעויות באסלאם, זה לא פשוט, הרי אתם יודעים, הערבים הם חמומי מוח, הם הכל עובדים עם הלב, אין שם הראש, זה הכל דרך הלב. אבל מישהו בן תורה, השכל מתגבר על הרגש. לפעמים צריך לחתוך, למשל, עכשיו היה צריך לזרוק את ישמעאל. איך אברהם זרק את הבן שלו ישמעאל? עוד לא היה לו יצחק עכשיו. נכון, יצחק נולד רק, אבל הוא צריך עכשיו, הבן שלו בן 13, הוא זורק אותו למדבר עם מימיה של מים. זאת אומרת, איך אומרים? בטוח הוא מת. מה עכשיו הסיכוי שלו לשרוד? זורק אותו עם האמא שלו למדבר. למה הוא מקלקל את יצחק? שיש תפוח רקוב בסלסלה, אם אתה מרחם עליו, כולם נהיים רקובים תוך שעתיים. הוא מדביק את כולם. אתם יודעים, בארצות הברית יש מחנות גז, כמו שהיה באושוויץ. ידעתם את זה?
יש, של פימה, פימה, יש בכל אמריקה, ביוטה, בכל מיני מקומות. למה יש את זה? מה? אז אז היהודים הם פרנואים, ישר שמעו שיש לפימה מחנות גז, ישר, או זה נגדנו, הכינו את זה בשבילנו. אבל זה לא נכון, כי הסיבה שעשו את זה, זה אם יום אחד תהיה זה מגפה, אם תהיה מגפה, אז עכשיו אם ימצאו כמה אנשים שיש להם את המגפה הזאת, יהיו חייבים להשמיד אותם, לא יהיה ברירה, אם לא הם ישמידו מיליונים, לא יהיה ברירה, יצטרכו לקחת אותם ולהרוג אותם עם כל הבגדים שלהם והסמיכות שלהם והכל. הבנתם? אז לכן יש את המחנות האלה. אז לפעמים אין לך ברירה, אתה חייב להרוג, אם צריך להרוג 100 כדי להציל 100 מיליון, אז אין ברירה, מה אתה יכול לעשות? אם תלך לפי הרגש, לא, תרחמו. אותו דבר המטוס הזה בספטמבר 11 היה הרי מטוס אחד באוויר, ועמדו לפוצץ אותו על איזה בניין. עכשיו יש שם, אני חושב, איזה 150 אנשים. החיל האוויר אמריקאי הוריד אותו. הרגו 150 אמריקאים. למה? מה עדיף שהמטוס הזה ייפול על בניין וימותו 3,000? אין לך ברירה, יש לך רע ויש לך גרוע יותר. אתה בוחר ברע. הרע זה טוב, אין ברירה, זה התורה לימדה אותך, אין מה לעשות. אין, לפעמים אתה לא יכול, לפעמים אתה לא יכול להציל הכל, אז אתה מציל מה שאפשר, כן? בכל מקרה בוא נתקדם. אז התורה אומרת, מאור שבא מחזירם למוטב. אם ימשיכו ללמוד תורה, זה רק עניין של זמן עד שיתחזקו שוב פעם באמונה, ויעלו ואז יחזרו גם אליי. אבל אם יעזבו את התורה, אפילו שהם מעוניינים להישאר איתי בקשר, אמונה, קוראים תהילים, הם חושבים עליי כל היום, כל דבר השתבח שמו, ראית איך השם הציל אותי, ראית איך השם נתן לי, ראית, זה לא יחזיק מעמד. בלי תורה הכל נופל בסוף. זאת אומרת, אם חס וחלילה בן אדם עכשיו צריך לעזוב או את השם, או את התורה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? תעזוב אותי, אל תעזוב את התורה. ואנחנו עושים טובה שלומדים. תראה מה הקדוש ברוך הוא אומר לך. עדיף לי שתעזוב אותי, איך אומרים, אני ברוגז איתך, אבל תמשיך ללמוד תורה ומוסר כל יום, מאשר אתה תשאר איתי בקשר ותעזוב את התורה שלי. זה בגמר, זה בנביאים, בגמרה, זה פסוקים מפורשים. על מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי, זה הנביא אומר. ומה פה? הלוואי ואותי עזבו ואת תורתי שמרו, שמאור שבא מחזירם למוטב. אחר כך כתוב, תורת השם תמימה מחכימת פתי. איפה זה כתוב? בתהילים, חלק מהתנך. מה זה תורת השם תמימה מחכימת פתי? מי הבין את הפסוק הזה? מה זה פתי? מה זה פטי מאמין לכל דבר? אז היה צריך להיות רשום תם מאמין לכל דבר, תמים. לא, בור זה משהו אחר. מה זה פטי? ממה באה המילה פטי? פיתיון. זאת אומרת, פטי זה אדם שהולך אחרי הפיתויים ומתפתה בקלות. פיתויים, יש לו כל מיני פיתויים, הולך אחריהם. הפיתויים מכתיבים לו איך לחיות. המציאו איזה עכשיו אופנה חדשה, ישר הוא מתחיל. פתאום איזה גוי המציא איזה זקן כזה חוט, לא יודע, עשה לעצמו פה איזה חוט, פתאום חצי מהישראלים בארץ עם חוטים. פתאום עכשיו איזה גוי עשה קעקוע על הצוואר, 3/4 מדינה עם קעקוע. אין להם עמוד שדרה, אין להם, כמו נוצה ברוח, הרוח לוקחת ימינה, הולכים ימינה, לוקחת שמאלה, הולכת שמאלה. מה איתך אתה? אתה יש לך רגליים? יש לך שכל? אתה יכול לחשוב או שאתה כמו עדר? סימפטום של העדר, כולם הולכים, גם הוא הולך. מה איתך אתה? יש לך מחשבה, אתה חושב מה יהיה איתך, לאן תגיע בסוף? מה תגיד בשמיים? כולם היו טיפשים, אז גם אני נפלתי בפח, מה זה יעזור לך? כולם היה להם זקן של צרפתים, אז גם אני עשיתי, אז מה זה יעזור לך? אז אדרבה, כשברוך יגיד לך, אדרבה, מגיע לך עונש כפול, אז יש את המטומטם, שראית כל כך הרבה גויים מטומטמים ואתה הלכת אחריהם, מה הרווחת מזה? למה לא חיכית את החזון איש? למה לא חיכית את החזון איש? 3 ימים לומד תורה עד שמתמוטט. היה מצבים שהחזון איש היה הולך ופתאום נעצר. והיה קורא מהר למישהו להחזיק אותו. עוד שנייה הוא המתמוטט. לא נשאר לו גרם של אנרגיה, כוח, כדי לעשות צעד אחד למיטה.
מהכיסא למיטה, כמו מפה לפה. היה צריך שמישהו יחזיק אותו מהכוח של הריכוז והעמל שלו בתורה. אתם יודעים מה זה לשבת שלושה ימים רצוף, רצוף, בלי לישון, בתוך התורה, שקוע, מנותק מהעולם? יודעים מה זה או לא? אחרי 20 שנה מישהו קנה לו כובע חדש. הוא שם את הכובע, הוא אומר, אני לא מבין, מה ההבדל בין זה לזה? החזיר לו את הכובע החדש, אמר לו, טוב לי, מה ישן? חיי פשטות. זהו, רק, והגיע למדרגות שאי אפשר לדמיין אותן בכלל. הוא גם מעולם לא ראה את עצמו במראה. פעם אחת לקחו אותו לאיזה מקום בבניין, היה מראה על הקיר, הוא עושה שלום לעצמו. הוא לא ראה את עצמו מעולם. שומעים? הוא הכיר את אשתו שעה לפני החתונה. בדרך לחופה הציגו לו אותה. לא היה אכפת לו, רק אמרו לו, אבא שלה ידאג לך שתוכל לשבת ללמוד תורה כל החיים, לא תצטרך לדאוג, והכל. אמר, בסדר, אני חייב לראות את האישה, כי כתוב אסור לאדם לישא אישה לפני שיראה אותה, חייבים לראות אותה לפני החופה. הוא בא, ראה מי, בסדר, כל מה שהם מביאים לו היה אומר בסדר, לא אכפת לו. ומה התגלה בסוף? כמה ימים לפני החופה התגלה שכל מה שאבא שלה הבטיח, הוא לא יכול לקיים, אין כסף, אין כלום. אמרו לו, תבטל את השידוך, עוד לא מאוחר. הם לא עמדו בהסכם. מה הוא ענה? נכון, לפי ההלכה מותר לי לבטל את ההסכם, אבל איך אני יכול לבייש בת ישראל? התחתן איתה וכל החיים שלו סבל, וגם לא היה לו ילדים איתה, וברור שהיא לא הייתה הזיווג שלו בכלל. הוא סבל איתה כל החיים, היא לא נתנה גם בסוף ימיה לאנשים להיכנס לבית. היו עומדים בחלון, שואלים אותו שאלות. איך אומרים, עבר עליה איזה משבר. נכון שהיה בשנים הראשונות, היא ממנה אותו, היא הלכה לעבוד, שילמד תורה, היא הייתה אישה צדיקה, אל תבינו לו נכון. אבל אחר הוא יכל לתפוס את האישה הכי חשובה בארץ, במשפחה הכי עשירה, ולא היה לו דאגות של פרנסה. אבל אתה רואה מה, הוא לא רצה לבייש אותה, לשבור את השידוך. למה? מה היו אומרים כולם? חזון איש ביטל איתה את השידוך, אף אחד לא מתחתן איתה כבר. חשב עליה, לא על עצמו. היום אנשים חושבים על עצמם. אני סיפרתי לכם את הסיפור עם הרב אלבז, עם החתונה או לא? איזה סיפור? וואה. עם הזקן ההוא? רק בשביל זה השווה לכם לבוא. עם הטרפת ירושלים? לא, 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 לא. לפני הרבה שנים הרב אלבז בא לסדר חופה באיזה מקום. כולם שם כבר באולם, הקלה קורא תהילים, והחתן לא מופיע. 7:30, אין חתן. 8, אין חתן. כבר כל האולם עוד לא ישבו על החופה, על הכתובה, שום דבר. איפה החתן? אז לא היה כמו היום פלאפון וזה. היה טלפונים ככה, רוטרי שמסובבים. טלפנים אליו לבית והוא לא עונה. אין אף אחד בבית. כולם דואגים, מי יודע מה קרה לחתן. הכל יכול להיות. פתאום אחד מהבחורי ישיבה אמר, יכול להיות שהוא אצל סבתא שלו. דווקא יש לי את המספר, הוא לפעמים הולך אצל סבתא שלו. מטלפנים לבית של הסבתא, הוא מרים. הוא לא ידע עכשיו שהם ישיגו אותו שם. הוא מתחבא שם. אומרים לו, הרב אומר לו, מה קורה איתך, תגיד? חתונה, 300 איש, 400 איש מחכים לך פה. סליחה, כבוד הרב, אני מאוד מאוד מצטער, אני לא מפיע היום לחתונה. אומר לו, מה קרה? אומר, תשמע, אני שבועיים מתלבט וזה, לא מתחתן. לא, זה לא בשבילי השידוך הזה. אומר לו, איך תעשה כזה דבר? תעשה כזה עוול לאישה וזה. בוא, תבוא, נדבר, נראה מה העניין. נעשה להביא אותו לעולם. אומר לו, לא, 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 אני בעוד שעתיים טס לארצות הברית. אני עוזב את הארץ. מהבושה, אני חייב לברוח. יש לי כבר כרטיס מוכן. הרב מתחנן אליו, ניתק. ראה, הוא לא ענה יותר לטלפון. מה עכשיו הרב יעשה? הקלה עומדת, כל האולם. הרב יודע, הסטייפלר גר בלוק אחד מהאולם, בני ברק. ממש בטווח הליכה. מה ירץ אליו הביתה? נכנס אליו, זה אבא של הרב חיים קניאסקי, גדול הדור הוא היה אז. אומר לו, כבוד הרב, זה כך וכך קרה, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אומר לו, הסטייפלר, תגיד, הישיבה של הבחור נמצאים שם? אומר, כן, כולם שם. אומר לו, תלך שם, תשאל אם יש אחד מהבחורים שדומה לחתן. אם יש שם אחד הבחורים שדומה לחתן, תשאל אותם אם הוא מוכן להתחתן איתה הלילה, ותגיד לו שאני ערב לו,
שיהיה לו את הזיווג הכי מושלם שיכול להיות. ילדים הכי טובים, כולם צדיקים, כולם חכמים, שלום בית, פרנסה, הכל יהיה לו. אני ערב, אני ערב לו. תגיד לו בשמי, אם הוא מוכן להתחתן. הקלה, אבל אדם מזה? עכשיו הולכים לעולם להגיד לה. קודם כל מצאו את הבחור. שואלים לו, אתה מוכן להתחתן עם הבחורה הצדיקה הזאת? בטח, מה? אבל מה, מתי? עכשיו? לא, מה, ההורים שלי בבית, מה? אומרים לו, לך מהר, תגיד להורים שלך שאתה מתחתן. שואלים את הבחורה, עם הבושה, מה תגיד? בושה כזאת, כל העולם, החתן ברח לה באמצע? אמרה שכן. בקיצור, עכשיו הוא מתקשר להורים שלו, אבא, תבוא, אומר, תתלבשו יפה. אני מתחתן. נשמע כמו בדיחה. קיצור, מהר ההורים שלו הגיעו, הם באים ככה לעצור אותו. אבל פתאום ראו את הרב, זה בשם הסטייפלר, זה לא צחוק, אתם רוצים, תלכו בעצמכם לסטייפלר. ראו שהכלה דווקא נאה וחסודה. יאללה, אמרו מזל טוב, שכנעו אותה, בקיצור, בעשר גמרו את החופה. אמר הרב אלבז, שנים עקבתי אחריהם, 10-15 שנה, עוד ילד, עוד ילד. כמו שהסטייפלר הבטיח, הילדים הכי מבריקים, שלום בית, פרנסה, הכל דופק שם. רק בשבילו לבייש בת ישראל. תראו מה זה לבייש בן אדם. חז"ל אומרים, מוטב לו לאדם שיפיל את עצמו לכבשן האש, והעיקר שלא יבייש אדם ברבים. שהמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. כאילו שופך דמים. שומעים? באו לדוד המלך, חשדו בו באשת איש. הרי היה אוריה החיתי שהתחתן עם בת שבע. בת שבע היא הייתה הזיווג של דוד המלך מלידה. רק מה קרה? איך דוד הפסיד אותה? כשדוד המלך יצא למלחמה עם גוליאת, החרב של גוליאת היה קשור בצורה כזאת שאף אחד לא ידע לפתוח את הקשר. קשר מאוד מאוד מסובך. מי קשר את החרב הזה? אחד בשם אוריה החיתי, הוא היה נושא כליו של גוליאת. היה משמש אותו, גוליאת היה ענק. הוא היה בעל של בת שבע? אז עכשיו, איך הוא נהיה בעל של בת שבע, אותו אוריה החיתי? בחיים הרי בת שבע לא הייתה מתחתנת עם אחד כזה. מה קרה? דוד המלך בא, וההסכם היה שמי שקורט את הראש של השני ומביא אותו למחנה, העם השני נהיה עבדים. למשל, אם דוד קורט את הראש של גוליאת, הוא בא לפלישתים, הם רואים את הראש של גוליאת, הם כולם נהפכים לעבדים של ישראל, משלמים להם מיסים. ואם גוליאת יקרות לדוד את הראש, חס ושלום, אז הישראל נהפכים לעבדים של הפלישתים, ומשלמים להם מיסים. וכל זה היה כדי למנוע שפיכות דמים. איך אומרים? דו-קרב, אחד נגד אחד, וזהו. הרי הפלישתים היו בטוחים שגוליאת יביס אותו, מי אף אחד לא יכול לנצח אותו, היה לו כזה שריון, כסדה, מי יכול להגיע אליו בכלל, ענק כזה. ועוד דוד המלך בא אליו עם רוגטקה, וחמש אבנים ורוגטקה, איך עכשיו הוא יכול להוריד אותו? והוא מקלל את השם ומגדף את השם וזה, ובסוף דוד המלך הפיל אותו עם אבן, הכניס לו אבן במצח. איך האבן נכנסה? הרי היה לו כסדה מפלדה. דוד המלך השביע את המלאך שאחראי על הברזל. לכל דבר בעולם יש מלאך. השביע אותו בכוח החוכמה שלו. אתם רואים, דוד המלך כתב את תהילים, אתה רואה איזה חוכמה היה לו. הוא אמר למלאך, אני עושה איתך הסכם. אם אתה תפתח לי את הכסדה של הבן בליעל הזה, ואתה נותן לאבן להיכנס, אני גוזר גזרה. שמהיום והלאה לא יעשו ברית מילה עם אבן. עד אז היו עושים, לוקחים אבן, מחדדים אותה כמו סכין, צור זה היה נקרא, ועם האבן היו חותכים את האורלה. אני גוזר היום גזרה שמהיום והלאה יעשו ברית מילה בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא בברזל. וככה היה, נפתח החסדה, האבן נכנסה, כולם היו עמומים, הוא נפל, עוד לא התחיל הקרב, הוא נפל והכל נגמר. עכשיו דוד המלך בפלונטר, הוא מנסה לפתוח את הקשר, הוא לא מצליח, אז מה שווה היה להרוג אותו? צריך לקרות לו את הראש. אי אפשר לקרות לו את הראש עם חרב רגילה, זה היה לו ראש חצי חדר, זה היה ממלא, ראש רציני, כן? ארוך אתה, תודה, אני לא אבין לך עולם שהכל נהיה בדברו. שום דבר לא בא בחינם, אפילו פה, משהו צריך לבוא על... בקיצור, אז דוד המלך צעק, מי שיפתח את הקשר תינתן לו הטובה
בבנות ישראל. מי קפץ? הוא היה חיתי. הוא קשר את הקשר. צ'יק צ'ק פתח את הקשר, דוד המלך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה נהיית מזווק זיווגים, אה? הזיווג שלך הולך אליו. בת שבע של דוד המלך הלכה אליו. אחר כך מה קרה? מה קרה אחר כך? דוד המלך שלח אותו למלחמה. הוא היה מורד במלכות והגיע לו מוות. רק דוד המלך לא רצה להוציא אותו להורג, למה הוא פחד מה יגידו. הרגתי את בעלה ואז התחתנתי עם אשתו, איך זה נראה? תאר לך עכשיו אתה הולך לבית משפט, שופט גוזר עליך מוות, אחרי חודשיים מתחתן עם אשתך. מה יגידו כל העם? איך זה יכול להיות כזה דבר? מה, אז הוא רצח אותו בשביל לקחת את האישה, אבל הגיע לו מוות. אז מה עשה דוד המלך? מה, נשלח אותו למלחמה, הוא במילא ימות במלחמה, כי הוא חייב מיטה, ואני אתחתן איתה. עכשיו שהולכים למלחמה, היה מנהג, כולם היו כותבים גט לנשים שלהם. למה? לפעמים אתה נופל בשבי, כמו הטייס המסכן הזה, רון ארד, מעולם לא מצאו אותו, לא יודעים בוודאות, מת, חי. כבר יותר מ-20 שנה הוא נעלם. אשתו והבת שלו, הבנים שלו כבר נהיו אנשים, מבוגרים כבר, שהתחתנו אפילו, והוא עוד לא נמצא. ולפי ההלכה אשתו אסור לה להתחתן. לא יכולים לחתן אותה עד היום, כבר היא ניתה בית בת ב-50 כבר. היא לא יכולה להתחתן, למה? היא נחשבת עגונה. כדי למנוע כאלה מצבים, כל חייל היה מפקיד גט בידי אשתו, עד שהוא יחזור מהמלחמה. והיה וחזר, מבטלים את הגט. ואם לא חזר, היא יכולה ללכת להתחתן. אז זה אוריה נתן לגט, לבת שבע, הלך למלחמה, ודוד המלך התחתן איתה. ואף על פי כן, זה היה נראה רע. הקדוש ברוך הוא שלח לו את נתן הנביא. נתן הנביא היה הנביא של אותו דור, בא אליו נתן הנביא, עכשיו הוא מלך, אי אפשר לדבר איתו כמו אחד מהרחוב, כן? אז הוא התחיל לתת לו משל, סיפור. נותן לו משל על כבשת הרש, שהיה איזה עשיר אחד, שהיה לו הרבה כבשים ועושר, והיה איזה עני אחד שהיה לו כבשה, וגם העשיר הזה חמד את הכבשה הזאת, וגם את הכבשה הזאת לקח, ואיך אומרים, הרצחת וגם ירשת. אז הוא, אז הוא אומר לדוד המלך, איזה עונש מגיע לאחד כזה? הוא אומר לו, בן מוות אחד כזה. אז הוא אומר לו, זה אתה. קיצור, הוא הכין לעצמו מלכודת. וככה, מה שלא יהיה, הגמרא אומרת, כל האומר דוד המלך חטא, אינו אלא טועה. כי באמת הוא לא חטא באשת איש. אבל בכל זאת, מה שהיה, היו הליצנים, תמיד היה ליצנים. שמאלנים זה לא מהיום, תמיד היו שמאלנים. אז השמאלנים היו באים אליו ואומרים לו, תגיד, המלך דוד, מה קורה לאדם שעשה עבירה עם אשת איש? כאילו רומזים לו, זה עליך מדובר. אז דוד המלך אמר להם, אחד שהלך עם אשת איש, בכל זאת אם הוא עשה תשובה, יש לו חלק לעולם הבא. אבל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. מוטב לאדם להפיל את עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. ממי למדנו את זה? מתמר ויהודה. איך למדנו מתמר? תמר הייתה הקלה של יהודה. יהודה זה בנו של יעקב אבינו, כן? זה אחד מהשבטים. תמר התחתנה עם הבן שלו, מת. התחתנה עם הבן השני, מצוות יבום, גם כן מת. יש דין עכשיו שאם אישה מתחתנת עם כמה בעלים וכולם מתים, איך קוראים לאישה הזאת? אישה קטלנית. כל מי שמתחתן איתה גמר, אישה קטלנית. לא, אבל איזה אישה אתה נקראת ככה? אחד שמתו הבעלים שלה, אחד אחרי השני, כן? עכשיו היא אומרת לו, תשמע, שני בניך, אני עוד לא בהיריון, עוד אין לי ילד. עכשיו הבן השלישי, הוא צריך להתחתן איתי, גם כן יבום. עכשיו הוא אומר, טוב, תמתיני עד שהוא יגדל, הוא ילד, מה? הוא ילד בן 10, בן כמה הוא? תחכי כמה שנים שיגדל. שהיא ראתה שהוא, איך אומרים, דחה אותה ככה בתירוץ. הוא לא מתכוון לתת לה את הזה. מה עשתה? עכשיו היא אלמנה, הלכה התחפשה לזונה. לבשה כיסתה את הפנים שלה. דרך אגב, הערבים רצו להראות ליהודים שהם יותר צדיקים מהם. מישהו בלוף,
את החיקוי תמיד מנסים לעשות יותר טוב מהמקור. בדרך כלל זה אף פעם לא מצליח. המקור זה המקור והחיקוי זה החיקוי. אבל אלה שעושים את החיקוי תמיד מוסיפים איזה משהו שהם חשבו, הנה שלי יהיה אפילו עוד יותר טוב. מה רצו הערבים? הערבים אמרו, תראה, היהודים מתפללים 3 תפילות ביום, אנחנו נעשה 5. אבל 5 דקות כל תפילה. 5 דקות נגמר, אבל 5 פעמים ביום. היהודיות מתלבשות שמלות, זה, זה, אנחנו גם, הם לא מכסות את הפנים, אנחנו גם את הפנים נחסה. אבל התורה מה אמרה? אסור לחסות את הפנים. למה קוראים לפנים פנים? שזה מעיד על הפנים של האדם, כל הנשמה שלו משתקפת על הפנים שלו. ומהתורה יש ראיה, וגם הערבים מאמינים בתורה, והם יודעים שזה מהשם, בתורה יש ראיה שאחד שמחסה את הפנים שלה היא אישה זונה. מתאמר. כתוב, ויחשביה לזונה. למה? בגלל שהפנים שלה היום חוסות. רק הזונות היום חסות את הפנים מהבושה, שלא יראו שהן עובדות בכביש. הבנתם? פעם עוד לזונות היה בושה, היום הן הולכות להופיע בדודו טופז. כן? כן, הולכות, איך קוראים לתוכניות האלה? הפרס, נותנים להם 20,000 דולר, מכונית, מה, אימא לילדים, עושה כל מיני. בקיצור, מכל העניין פה, בא תמר, הערימה עליו. עכשיו הוא בא אליה, הוא עכשיו צריך לתת לה איזה מין מעשה קידושין כזה, נותן לה איזה פרס, נותן לה איזה מתנה, מה, שהולכים לזונה צריכים לשלם לה. אז אין לו כסף עכשיו, הוא רצה לתת לה כבשה. תן לתת לה כבש. כמה זה כבש בימינו? נגיד 300 דולר. רוצה לתת לה כבש, אומרת לו, מה תיתן לי? אומר, אני אתן לך כבש. אומרת, מאיפה אני יודע שאתה נאמן? אולי תברח ואני לא אראה אותך. הוא אמר, אמר לו, אומרת לו, תשאיר אצלי ערבון. מה הוא השאיר אצלה? את המקל ואת החותמת שלו. אז היו חותמים עם טבעת. כל אחד היה טבעת, תובל אותה בדיו וחותם. זה הסימן היכר שלך. זה מה שנקרא באמריקה social security. מספר תעודת זהות, יש לך טבעת, כל אחד יש לו חותם שלו. נתן לה את החותם, אי אפשר להכחיש, זהו, זה יהודה. וגם את המקל שלו. אמר לה שאני אשלח שליח עם הכבש, תחזירי לו את זה. באמת הוא שלח כבש, והיא כבר ברחה משם, כי הרי לא הייתה זונה, היא הקלה שלו. הוא לא הכיר מי זאת. תראו את הצניעות שהיה באנשים. הוא עכשיו שוכב עם קלתו ולא מזהה אותה. היום בימינו עכשיו גבר יבוא לאישה שמחסה את הפנים, הוא לא יגלה שזה קלה שלו? בטח שהוא יגלה. למה? הוא כבר הסתכל עליה 5,000 שעות עד היום. הוא היה ביתה, יושבים באותו שולחן, אוכלים, מדברים, זה, בטלפון. האנשים אז היו צנועים. אתם יודעים, אני אספר לכם מעשה שהיה. שמעתם על החתם סופר? שמעתם על רבי עקיבא איגר? חתם סופר היה החתן של רבי עקיבא איגר בהונגריה שם. לפני 250 שנה. שניהם היו גדולי הדור. רבי עקיבא איגר היה מוח שפעם ב-100 שנה נולד אחד כזה בעולם. אי אפשר היה להבין איזה עוצמה היה לו. והוא נתן את ביתו לאישה לחתם סופר. יום אחד הבת הזאת נפטרה. החתם סופר ידע שהאבא שלה, רבי עקיבא איגר, שקוע כל היום בתורה, הוא לא רצה לצייר אותו. הוא לא גילה לו שביתו נפטרה. קדיש. עברו כמה שנים, קדיש הוא אמר עליה. יש להם גם ילדים, הם אמרו. יום אחד היה איזה אירוע, ורבי עקיבא איגר רוצה לבוא לביתם עכשיו. כבר ביתו נפטרה לפני כמה שנים. הוא לא יודע בכלל שביתו לא קיימת. בינתיים החתם סופר התחתן מחדש עם אישה אחרת. הוא אמר לה שיבוא רבי עקיבא איגר, תעמידי פנים שאת הבת שלו. אין לך מה לדאוג, הוא לא יגלה. אז היא אומרת לו, איך יכול להיות? מה, הוא לא מכיר את ביתו? הוא אמר, אני מובטח שרבי עקיבא איגר מימיו לא יסתכל אפילו פעם אחת על אישה. אין לי בזה ספק. הוא בא כל הערב, הוא היה שם, היא הגישה לו כל הערב לאכול ולשתות. והוא, כן, הבת, הקלה החדשה. כאילו היא הבת שלו. אבא, אבא, אבא. והוא לא הרגיש כל הערב שזה לא הבת שלו. תראו איזה צניעות היה באנשים לפני 7 דורות. תראו לאן הידרדרנו. תומעים מה הולך, מה היה? לא, הוא לא ראה את ביתו מעולם.
לא יסתכל על הבת שלו איך היא נראית. שומעים? היום אני שומע דברים שאני לא... גידל אותה? הוא כל היום בספרים, הוא גידל אותה. הוא כל היום בבית מדרש. אנשים האלה היו דבוקים לספר כמו מגנט. אני במו עיניי ראיתי את הרב פעם, ראש ישיבת תורה ודעת, לפני אולי 13 שנה. היה לנו נחיתת אונס, אני באתי ממילווקי לניו יורק, והמטוס נחת, היה סופת שלגים קטלנית, המטוס נחת אחרי איזה שעה, משיקגו לכיוון ניו יורק, המטוס נחת בקליבלנד, בדרך, נחיתה. 7 שעות המטוס תקוע בשדה תעופה, סופה, בלגן. אני הייתי במטוס, עכשיו אני עכשיו בשדה תעופה. עכשיו אני בשדה תעופה, מחכים שהמטוס יתקנו את מה שהיה ונטוס. בינתיים אין לי אוכל, אין לי כלום. מה זה, טיסה של שעתיים, לא התכוננתי, זה היה יום ראשון. אני רואה את שדה תעופה מלא בגויים, בלי סוף גויים. ואני, מה אני רואה? עכשיו אני רואה בסוף הטרמינל עומד איזה אחד יהודי עם זקן וכובע שחור. אני רואה מרחוק איזה רב אחד, זקן גם כן עם משקפיים, זקן, יושב ככה עם איזה ספר. אני רואה אישה עם כיסוי ראש ואיזה ילד ג'ינג'י ככה, בן 12 עם כיפה. זה מה שאני רואה. אז אני רואה 4 חרדים, 500 גויים שם, יותר אפילו. אמרתי, טוב, אני אלך יישב ליד היהודים, מה אני אעשה פה עכשיו? אז אני יושב שם ליד היהודים, ופתאום אני רואה, אחרי כמה שעות, אנחנו תקועים שעות שם בשדה תעופה, אני רואה זקן, לא מפסיק לרגע, הוא מחזיק ככה את הספר, אין, שעה, שעתיים, שלוש, לרגע הוא לא הסתכל, הוא תשקוע בתוך הספר. אז אני אומר למבוגר, לאיש שהיה עומד, מה קרה? עכשיו זה מאוד מעניין. אני הגעתי ממילווקי לניו יורק, אבל נחתתי בקליבלנד. הם באו מניו יורק לקליבלנד לחתונה, ועכשיו מקליבלנד הם צריכים לחזור לניו יורק. שומעים? והיהודי הזה הולך מארץ ישראל לקנדה. ונחת בקליבלנד, קישור. שומעים? זאת אומרת, שלושתנו, כל אחד במקום אחר, נפגשנו שלושתנו שם באותו מקום. עכשיו, היהודי הזה שעומד, אמרתי לו, וואו, עכשיו אני כבר גובע מרעב, אין פה שום קשר, מה אני אוכל? אומר לי, איזה מין יהודי אתה? אתה לא יודע שצריכים להצטייד למקרה חירום, מוציא לי חבירת מרים, עוגיות וזה, איך אומרים? עשינו סעודה על עוגיות ותמרים. אחר כך אני אומר לו, תראה, הזקן הזה לא הפסיק לרגע ללמוד, מה זה? אומר לי, מה, אתה לא יודע מי זה? אומר לו, לא. אומר לי, זה הרב הכי גדול באמריקה, זה גדול הדור של אמריקה, הרב פעם. כל העולם מכיר אותו, איך אתה לא מכיר אותו? אמרתי לו, תשמע, אני לא מכיר את כל הפרצופים. אומר לי, שלא תעיז לצאת מפה בלי לקבל ממנו ברכה, זה אין הרבה הזדמנויות כאלה. עכשיו אני אומר לעצמי, איך אני אפסיק עכשיו אותו באמצע הלימוד? לא נעים. בינתיים החברת תעופה מגישים פחיות קוקה קולה. אתה יודע, ספרייט, קוקה קולה, אנשים תקועים בטרמינל כבר 7 שעות. אז אני אומר לעצמי, הנה הזדמנות, אני אביא לו כאילו לשתות עם כוס, עם קרח. אני אגיד לו, כבוד הרב, ישתה משהו. רק הוא יסתכל על השנייה, אני אגיד לו, כבוד הרב, ייתן לי ברכה. באתי אליו, אני אומר לו, כבוד הרב, הבאתי את הפחית קולה בתמימותי. לא ידעתי, הצדיקים האלה לא יודעים מה זה קוקה קולה בכלל. אז הוא אומר לי, ככה חייך, אומר לי, נו, תודה, תודה, וזה. שם אליי לב. לשתי שניות, אבל חזר מהר ללימוד. לא פיתח איתי שיחה. טוב, עכשיו, אחרי שנגמרו כל הסיוטים, קוראים לנו לעלות למטוס. עכשיו אתה דיין. קוראים אותי עכשיו לעלות למטוס. אני מחפש את הכרטיס. זה אז לא היה כמו היום, היום הכל אלקטרוני, צ'יק צ'אק. אז היה לך כרטיס, היו נותנים לך כרטיס וזה. אז אני פתאום מחפש את הכרטיס, עלי על המטוס, אין לי, איבדתי אותו. מסתכל, בודק בתיק, יו, סיוט. מהר אני רץ לדלפק. אני אומר לה, גויה שם, תשמעי, אני אומר לה, תשמעי, אני כבר נרשמתי, נתת לי כרטיס, תסתכלי, השם שלי ברשימה. היא אומרת לי, אני מצטערת, אתה חייב לה, רק עם הכרטיס הזה אתה יכול לעלות למטוס. אני אומר לה, אבל השם שלי ברשימה, אני איבדתי את הכרטיס, אני לא, היא אומרת לי, אדוני, אין לך עוררה, אתה חייב את הכרטיס. אני מתחיל להתווכח איתה, פתאום, עכשיו הוא כבר אולי איזה 10 מטר מני הוא יושב בכיסאות. פתאום הוא מסמן לי עם היד, אני מסתובב אליו, אומר לי, יאנג גאי, אני הייתי אז צעיר, אני מדבר לכם לפני 15 שנה אולי הסיפור הזה. אומר לי, don't worry,
you get home on time, don't worry, אומר לי, אתה תגיע הביתה בזמן, אל תדע. לא עברה שנייה, איזה קושית אחד בכלל בצד השני צועקת, מישהו איבד את הכרטיס. אני נותן צעקה, איך הוא כמו בסרטים. אני רצתי, לקחתי את הכרטיס, מהר ואמרתי, איזה מזל, אחרי 7 שעות פרשום אני אתקע פה עוד לילה. מה אני אעשה פה לבד? הלב שלי ירד. עכשיו אני כבר עומד בתור למטוס, ויש לו מזוודה. אז אני בא אליו, אני אומר לו, כבוד הרב, אני יכול להחזיק את המזוודה? לא, הכל כרגיל, הוא לא מפסיק לרגע ללמוד. עכשיו יש אולי איזה 300 איש עולים על המטוס, לא יודע, 250. טיסה גדולה. אני אומר, ריבונו של עולם, תעזור שהכיסא שלי יהיה לידו. מה הסיכוי? אני נכנס ראשון, הוא עומד בצד, הוא לא אוהב להידחף. הוא עומד כזה עם אשתו בצד, והילד הזה זה נכד שלו. אני יושב, שורה שנייה. איך שנכנסים למטוס, שורה שנייה, אני יושב. כל הגויים נכנסים. אני אומר, איפה הוא? כולם נכנסו. פתאום, אני אומר, תראה, לא נשאר עוד הרבה אופציות. רק לידי יש כיסאות פנויים. כולם מלא כבר. פתאום הוא ואשתו באים, יושבים לידי. אמרתי, איזה נס. עכשיו אני יושב לידו. הוא פה, אני פה ואשתו. והנכד הג'ינג'י בכלל יושב בסוף המטוס. בקיצור, אני יושב לידו כל הטיסה, זה טיסה, אני כבר טסתי מאות פעמים עד היום, והטיסה הזאת זה היה הסיוט הכי גדול באמצע הטיסה, אמרתי לכם, היה סופה, פתאום המטוס נפל אולי 100 מטר, היה ככה נפילה כזאת, הדיילות עפו, מגשים עפו, אנשים צורכים, אפילו הדיילות, ראיתי את הדיילת ככה מתעלפת מרוב פחד, והוא לא מפסיק ללמוד לשנייה, אני אומר לריבונו שלו, אבל אמרתי לעצמי, אם הוא איתי במטוס, לא יקרה שום דבר. מזל שלי שהוא יושב לידי, אמרתי, מקסום, אני הולך איתו ביחד, נחזיק לו. בקיצור, הגענו, נחתנו, שמעו טוב עכשיו, נחתנו עכשיו, אמרתי, עכשיו זה הזדמנות שלי, נראה מה זה גדול בתורה. המזוודה שלו למעלה, מהר קמתי, הורדתי את המזוודה שלו, אני אומר לו, כבוד הרב, המזוודה, אומר לי, תודה וזה, אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. אומר לי משפט אחד, אומר לי, you soon bring us very good news. בקרוב תביא לנו בשורות טובות מאוד. אמרתי לו, תודה רבה, וזה. הלכתי, אני מגיע, מה מתברר? אשתי בהיריון, הבן הראשון. אמרתי, וואלה, השתבח שמו. אני מהר הסקתי את הטלפון שלו מהאנשים, אני מטלפן. וזה אשתו אומרת, אני אמרתי, אני רוצה שהוא יהיה סנדק. חשבתי, ישמחו. אשתו אומרת לי, כל יום יש לו 10 סנדקויות. הוא אין לו זמן לזה יותר כבר. לא, לא, תודה, וזה, הוא גם חולה, הוא לא מרגיש טוב, היה לו ניתוח, כילה, לא יודע. טוב, אמרתי, טוב. עוברים איזה חודשיים, ואני בא הביתה, אני גר במנהטן, אז הייתי גר קומה 19. אני מגיע, אני פתאום, פורים היה, ערב פורים, אני בא להיכנס לדירה, אני רואה, שקית יפה כזאת, תלויה לי על הדלת. מסתכל, אני רואה בפנים תפוז, גרגירי חומוס, אני יודע מה, כל מיני עוגיות, דברים, כל מיני דברים היה בפנים. אני מוציא את הכרטיס, מי שלח לי משלוח מנות? גדול הדור. חיפש אותי, אני אמרתי לו את השם שלי, בשביל הברכה. מה מסתבר? אמרתי, איך זה יכול להיות? מה, שלח לי משלח מנות, הוא בכלל בברוקלין. מה, דיברתי איתו? דקה אפילו לא. מה מסתבר? אחד שלומד איתי גמרא בבניין, אחד מזי, זה רב אשכנזי אחד, הוא חברותה עם הנכד שלו בישיבה, לומדים ביחד, והם כל הזמן נכנסים אליו לשאלות. ואני, שהוא נתן לי את הברכה, אמרתי לו שאני גר בלואוור איסט סייד, זו שכונה של חרדים במנהטן. אז זה כל מה שהוא ידע. ידע מזרחי, ידע לו, הוא אומר לו למזי הזה, תגיד, אתה מכיר אחד בשם כך וכך? אומר לו, בטח, אני לומד איתו מסכת סוכה. אומר, הנה, יש לי משלוח מנות בשבילו. איך הוא חשב עליו? 100,000 איש עוברים אצלו בחודש. שלח לי משלוח מנות. וזה הסיפור. וזה אחד מעמודי עולם. איך הייתי מתרגש. אני חושב עד היום שאמרתי את הגרגירי חומוס האלה. משלוח מנות, איך לא היה לי שכל לשמור את המכתב הזה? הוא כתב לי בברכה. ואברהם פעם, ואשתו, ככה, ככה וזה. זה, תראה מה זה גדול בתורה.
לא מפסיק לרגע ללמוד, זה כל המטרה של הסיפור פה. מה? 7 שעות בשדה תעופה העולם לא קיים, בטיסה עוד שעתיים העולם לא קיים, בעלייה, בעמידה למטוס, כל הזמן לומד. ככה דבוק בקדוש ברוך הוא כמו מגנט ואושר, בלי לשתות, לא ראיתי אותו מכניס פירור לפה. לא אכל, לא שתה, לא שום דבר. שום דבר. החזיק את התיק הזה, בעלייה למטוס, את המזוודה, וככה עם הספר, ובמטוס, אני אומר לכם, אנשים צורכים במטוס, המטוס, בום, בום, מכות, המטוס אף ימין, שמאל, הוא לא זז. לא זז, הוא לא פה בעולם, אני ככה משקשק. פחד מוות, ואני הייתי בהרבה טיסות. פחד מוות כזאת, טיסה מפחידה, הוא לא מצייץ. הוא לא בעולם, אני אומר לכם, לא בעולם. זהו, זה, אתם יודעים, הרב עובדיה שהיה כבר צעיר בשנות ה-20, גדול הדור בא לבקר אותו בבית חולים, נשברו לו שתי הרגליים. איך נשברו לו שני הרגליים? מה עכשיו גדול הדור הולך לבקר בחור בן 20 ומשהו, בחור ישיבה שנשברו לו שני הרגליים? חסר מקרים? אז כל החיים שלו ילך לביקור חולים? איפה יש לו זמן? הוא שמע איך הבחור שבר את הרגליים, הוא אמר אני חייב לבקר אותו. אמרו לו למה? אמר זה ברור אצלי שהבחור הזה יהפך לגדול הדור. ככה היה 60 שנה אחרי. איך הוא ידע? איך הוא שבר את הרגליים? בישיבה יש מדפים עד התקרה. המדפים העליונים, אתה צריך סולם, סולם. הוא הביא את הסולם, הוא עלה על הסולם, הוא הוציא את הספר והתחיל לשקוע בספר בזמן שהוא עומד על הדרגה העליונה של הסולם. אחרי כמה דקות שהוא היה בתוך הסוגיה, הוא שכח שהוא על הסולם. הוא התחיל ללכת ונפל מהסולם, כן. מרוב שהוא היה שקוע בפנים, נשברו לו שני הרגליים. אז הוא ששמע את זה, אמר, זה מראה לך מה זה דבקות בתורה, הלך לבקר אותו. והנה, אתם רואים, הוא צדק. לא סתם הוא נהיה ככה, מה? הרב שח, הוציאו עליו ספר זיכרונות, הוא הלך לקנות אבטיח מחנות ירקות בשביל אשתו, הוא חזר הביתה, אשתו אומרת, איפה אבטיח? הוא אומר, הנה, אין אבטיח, נפל לו בדרך והוא לא הרגיש. הוא היה עם הספר. אז הוא מחזיק את האבטיח, אתה יודע, מראש שאתה שקוע בסוגיה, נפל לו אבטיח, הוא לא הרגיש. הוא שקוע. אתה יודע מה זה להיות שקוע? הרב בן ציון, אבא שאול, הבית כנסת שלו היה חצי דקה הליכה מהבית. בשבת הוא היה יוצא, היו שואלים אותו שאלות, הוא היה עונה שאלות ומהר הולך הביתה. שבת אחת הוא התחיל ללכת, הוא הולך בירושלים, מצאו אותו שעתיים הליכה מהבית. פתאום איזה אחד זיהה אותו ברחוב, כבוד הרב, מה כבוד הוא עושה כאן? שעתיים זה קצה של השני של ירושלים. הוא התעורר, הוא אומר, איפה אני? איך הגעתי לפה? הוא אומר לו, כבודו, אני לא... אתה גר בכלל שם, בסורוצקין, מה זה פה? הוא אומר לו, אני הייתי בתוך הסוגיה, לא הרגשתי. שעתיים הוא הלך, הבית שלו בלוק, הוא שעתיים הולך, הוא לא הרגיש. איך, מי בדור הזה היום מגיע לכאלה דרגות? שהוא, הנשמה שלו היא לא פה בכלל, היא בכלל בעולם העליון. הבנת? זהו, זה נקרא עמל התורה. בקיצור, דוד המלך, שכחתם ממנו כבר. דוד המלך. אמר להם, כל מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, ולמדנו את זה מתמר. עכשיו תמר, היא קיבלה את הפתיל ואת המקל, ופתאום מביאים את תמר למשפט, ומי השופט? יהודה. עכשיו היא עומדת מול, זה החם שלה, זה אבא של בעלה, הוא השופט. עכשיו היא הייתה צריכה להגיד לו, היום למשל, היא הייתה אומרת לו, חצוף שכמותך, אתה בא לשפוט אותי למוות, לשריפה? אתה בא לעבירה איתי! אם אני נשרפת, אתה נשרף לפניי, מה? איך אתה שופט אותי לשריפה? מה היא אמרה לו? אדוני, האם אתה מזהה את הפתילים ואת הפתיל, את החותמת ואת המקל? אם הוא היה אומר לו, היום מוצאים אותה להורג. אז הוא ראה את המקל שלו, הוא הבין עכשיו מי זו האישה הזאת, פתאום הוא קלט. אמרו לו, קלטך זנתה. אמר, הוציאו אותה לשריפה.
תוציאו אותה להורג, כמו שהתורה אומרת. פתאום לפני שמוציאים אותה להורג, היא אומרת לו, כבודו, אתה מזהה את המקל ואת הזה? בושה גדולה בשבילו. עכשיו כולם עומדים, מסתכלים, אתה השופט, יהודה. מה הוא אמר, צדקה ממני, עזבו אותה, היא צודקת, זה אני הייתי איתה. זה קלתי וזה, הבטחתי לה ולא קיימתי. ולכן אנחנו נקראים יהודים. למה? שיהודה הודה. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. תמיד מודה על האמת. הרבה פעמים יושבים שני בחורים בישיבה, 10 שנים לומדים תורה. כבר יודעים הלכה, יודעים נביא, יודעים חומש, יודעים גמרא, יודעים שולחן ערוך בעל פה. ועכשיו יש להם ויכוח על סוגיה בגמרא 3 שעות. למה הוויכוח לא נגמר תוך 3 דקות? כי אחד מהם או שניהם יש להם עדיין מחלת נפש. מהי? הגאווה. הגאווה לא נותנת לך להודות שהשני צדק. במיוחד אם הוא יותר חדש בישיבה, אתה 10 שנים והוא רק 2, והוא צדק. אתה יודע שהוא צודק, מה אתה עושה? אתה מוצא לו ראיות לסבן אותו. שבסוף הוא יגיד, וואלה, איך הרב שלי תמיד צודק. אבל לא קורה ששתיהם בטוחים ואז מולכים מישהו שאתה מבין? גם זה קורה, אבל זה נדיר. רוב הוויכוחים נגמרים אחרי 2 דקות. אדם בתוך תוכו רואה, החבר שלי צודק, יש לו סברה חזקה. רואה את זה. אבל הוא מוצא ראייה מפה, מחפש בספרים 2 שעות. זה מה שאנשים, למה? אין לו את המידה של האמת. פעם אחד הדרשנים, אני חושב שזה היה הרב ישראל מסלנט, אני לא בטוח, הוא היה אחד מאנשי המוסר, הוא נתן דרשה בשבת הגדול בבית הכנסת, ואיזה תלמיד אחד שאל אותו קושייה, באמצע הדרשה. הוא חשב 5 דקות, והוא אמר לו, אתה צודק, התיישב ונגמרה הדרשה. כולם עמומים, מאות אנשים בבית הכנסת, אומרים, מה זה, איזה מין קושייה זאת? אנחנו יכולים לתרץ את הקושייה הזאת. איך הרב ויתר והתיישב, כאילו כל הדרשה נפלה? בסוף הדרשה באו אליו, אמרו לו, כבוד הרב, הנה, זה התשובה, וזה התשובה, וזה התשובה. יש הרבה תשובות לשאלה הזאת. הוא אמר להם, מה אתם חושבים, שאני לא עברתי על כל התשובות האלה בראש? זה למה לקח לי 5 דקות עד שישבתי. היה לי 5 תשובות לתת לו, וכל אחת מהחמש הייתה משכנעת אותו מעל ומעבר. אבל אני בעצמי לא משוכנע מהתשובות האלה. איך אני אמחור לו את זה? בסדר, אני אשתיק אותו, ואז אני אמשיך בדרשה, והרב יצא מנצח. אבל זה לא אמת. זה לא אמת, אני לא יכול, אני אלרגי לזה. אתם יודעים מה זה להיות איש אמת? אתם יודעים מה זה להיות איש אמת? אין, לא יוצא לו שקר פעם אחת כל החיים. זה בדור שלנו היה. היה הרב יעקב קמינצקי, סיפרתי לכם על הדג או לא? הרב שלי בישיבה, הרב שלי בישיבה סיפר שהוא בסעודות שבת לא היה נוגע בדגים. היו מגישים דגים בסעודות שבת בישיבה, והוא לא נוגע בדג. למה? אז הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, לא אוהב דגים? אומר לו, אני אוהב מאוד דגים. אף פעם לא ראיתי אותך אוכל דג. אולי יש בעיה בכשרות, חס ושלום, הכל 100%. אז למה אתה לא אוכל דג? אולי זה לא בריא לך, משהו. אומר לו, שהייתי נער ברוסיה, ואז בימי שישי בלילה בשבתות, היו מזמינים אותנו למשפחות. אז הזמינו אותי לאיזה משפחה לארוחת ערב. והאישה הגישה שם דג, ואיך שנתתי את הנגיסה הראשונה מהדג, כמעט התעלפתי. הדג היה מאוד מאוד לא טעים. ממש טעם נורא והיום. מהר ירקתי את זה בתוך המטפחת, והאישה פתאום יצאה מהמטבח ושאלה אותי, יעקב, אתה לא אוכל את הדג? לא טעים? מה, אני אבייש אותה עכשיו ליד האורחים? נפלט לי, אני לא אוהב דגים. אני לא אוכל דגים. נפלט לי כדי לא לבייש אותה. אחר כך שבאתי לאכול בפעם הנוספת דג, פתאום הזכרתי שאמרתי לה את זה. וגזרתי על עצמי שלעולם אני לא אוכל דג, שלא יהיה שקר. 60 שנה הוא לא אכל דג, הוא אוהב מאוד דגים, בשביל שהוא לא יהפך לשקרן. שומעים? וגם זה שקר שמותר על פי ההלכה 100% לכל הדעות. אין בזה עבירה.
למה? זה שקר כדי לא לבייש בן אדם. מה אמרתי לכם הרגע? מותר לו לאדם שיפיל את עצמו לכבשן האש, שלא ילבין את פני חברו ברבים. מה הוא היה אומר לה? לא, הדג שלך יש לו טעם, שם המוות? מה הוא היה אומר לה? אז מה, אין לו ברירה, הוא חייב להמציא משהו, נכון? לא, אז זה מה שאני מסביר פה. אז לומדים מתמר. תמר עמדה ליפול לכבשן האש ולא הלבינה את פניו של יהודה. אם יהודה היה מעמיד פנים שהוא לא מכיר את המקל ואת הפתיליות, את החותמת, היו מורידים אותה לתוך כבשן האש. איך הסיפור נגמר? בסוף היא ניצלה. שחררו אותה. אז מה אני מראה לכם? שהיה מוטב לה למות בשביל לא לבייש אותו. אף על פי שהיא צודקת. חפה מפשע. העיקר שאני לא ילבין את פניו ברבים. והיום זה נהיה הרגל. צוחקים אחד על השני, איך אומרים? כל אחד קורא לשני בשמות, זה, ככה, יש כל מיני שמות היום. וכולם צוחקים וככה וזה. זה נקרא מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. זה מה שדוד המלך היה עונה. היה אומר, אחד שעשה עבירה עם אשת איש, אם חזר בתשובה, נכון שזה אחד העבירות הכי חמורות שיש, וקשה מאוד לחזור על זה בתשובה. מאוד מאוד קשה, זה נכון. אבל מי שחזר בתשובה, שומעים? יש לו חלק לעולם הבא. יש לו. לא איבד את חלקו. אבל מי שמלבין מחברו רבים הכתוב, הרי הוא כאילו שופך דמים. כן, זה יותר גרוע מגילוי הרעות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה לא פשוט הדברים האלה. כן? לכן אני מסביר לכם, אני מסביר לכם שהאדם צריך מאוד להיזהר. ולא רק אדם, אפילו ילדים אסור להעליב אותם. אפילו ילד, אחד היה צועק על איזה ילד והחזון איש ראה את זה, הוא אמר לו, אתה חייב לבקש מהילד הזה מכילה. היה ילד, נער, בן 14, לא יודע בן כמה. הוא אומר, מה, הוא מפריע ללמוד תורה. הוא אומר לו, אתה יכול לקחת את הספר, ללמוד שם. הוא משחק פה. מי אמר שמותר להעליב ילדים? ילדים, אתה יודע מה זה ילדים. עכשיו, ילדים זה בכלל בעיה, כי ילד קטן הוא גם לא יודע למחול. אם העלבת אותו, עכשיו אתה בא לבקש ממנו סליחה, הוא לא יודע למחול. מבוגר יכול למחול. יש לו דעת. מי שיש לו דעת יכול למחול, מי שאין לו דעת הוא לא יכול למחול. כלב יכול למחול. אפשר לבקש מכלב מכילה, כל פעם שהוא יראה אותך הוא עם וחד מחר. אני לא חמודי, מצטער שבעדתי בך אתמול. אכפת לו, הוא מוריד לך את היד, תקרב אליו. יש גם אנשים כאלה. מה הראיה שיש לאדם דעת? בושה. מי יכול להראות לי בתורה איפה לומדים שבושה ודעת קשור אחד בשני? שמבושה, שאם אדם יש בו בושה, רואים שיש לו דעת. עם שאול? איך עם שאול? עם שמואל ודוד, כל מה שהיה שם. שהוא רצה לקחת, להרוג את דוד. נו. מה זה שייך לבושה פה? ששמואל בא והביך אותו, ואז אמר, מגיע. קודם כל, שאול ניסה לתת תירוצים בהתחלה. הוא אמר, העם רצה להקריב את הקורבנות, להשם, להשם אלוקיך. רק בסוף הוא אמר, חטאתי, אחרי שנקרא כנף הבגד. אז זה לא ראיה. הראיה היא מאדם וחווה. מה הראיה? מאדם וחווה. הם היו ערומים, לא? עד שהם אכלו מהעץ הדעת, הם לא התביישו. לא הרגישו משהו לא בסדר, אנחנו ערומים, מסתובבים, וכולם רואים אותנו ערומים. רק ברגע שאכלו מעץ הדעת, הדבר הראשון שקרה להם, התבוששו. מהר הלכו לעשות לעצמם בגדים, מה? זאת אומרת, מתי אדם יש לו, מתי רואים שלאדם יש דעת? מהרגע שהוא מתחיל להתבייש. אם אתה רואה אין לו בושה, מסתובב עם כל הישבן שלו בחוץ, כל הכרס שלו בחוץ, כל הבחורות האלה, 300 קילו, מסתובבות עם בגדים צמודים, כל הבטן שלה בחוץ, מסתובבת ברחובות כמו בהמה, זאת אין בדעת. מאלה, אלה שיש להם מה להראות, אז אתה מבין את היצר הרע שלהם. אז אלה אתה מבין, לפחות אתה מבין מה גורם להם להיראות כפרוצות. אבל אלה שהם נראות כמו גורילות ביער,
למה הם רוצות להראות בגדים צמודים? הרי ככל שהבגדים יותר צמודים למפלי שומן שלהם, זה יותר מכוער. זה לא מייפה אותם, זה מחייר אותם יותר. אתה רואה שאין בהם דעת. אין להם דעת, ולכן אין לזה הסבר. אין לזה, כי האישה שהיא מאוד מאוד שמנה, אם היא תלבש בגדים רחבים וצנועים, אז לא רואים. כי זה נראה כאילו היא לובשת בגדים רחבים, אבל כמה שהיא יותר מצמידה את הבגדים, כולם יודעים שהיא לא בדיוק רזה, כן? זה מראה לך שאנשים אין לדעת. או אדם שיש לו, אני יודע מה, קרס כזאת, היא פתאום לובש לך איזו חולצה צמודה. מה אתה רוצה להראות, שאתה ככה? הפוך, תלבש איזו חולצה רחבה, איזה ג'קט שיסתיר. נכון? יש לך עכשיו איזה משהו, לא, אין הרבה על מה להתגאות בו, כן? איך כתוב, כבודו הולך לפניו. טוב, אני חושב שאת השבע אני אשאיר לשבוע הבא, למה זה ארוך. לא, זה חשוב, אבל כולם פה זה מספר המזל של כולנו. כן. טוב. טוב, נגיד לכם כמה סודות על מספר 7. טוב. ספטמבר 7, זה יום נצח. הלאה, תאריכים לועזיים זה לא נחשב כלום. אני לא זוכר בעברית. 7-7? עברי או לועזי? לועזי. אצלי זה בעברי 7-7. זה נחשב. לועזי זה שום דבר, זה היום הולדת של ג'יי סי פני. הלאה. פסוק ראשון בתורה, תקשיבו טוב, אבל 10 דקות שקט. פסוק ראשון בתורה, 7 מילים, סך הכל 28 אותיות. 7 מילים, 28, זה גם כן 4 כפול 7. כמה ימים בבריאת העולם? 7 ימים לבריאת העולם. כמה רקיעים יש בשמיים? 7 רקיעים. כמה מצוות דרבנן יש חוץ מהתרי"ג מצוות? 7 מצוות דרבנן. כמה מצוות לגויים? 7 מצוות בני נוח. כמה ימים פסח? 7 ימים. סוכות? 7 ימים. כמה אושפיזין אורחים יש בסוכה? 7 אושפיזין. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד ויוסף. יוסף ודוד, כן? כמה פריטים יש בארבעת המינים? 7. אתרוג 1, לולב 1, 2, 2 הדסים זה 4, ו3 ערבות, 7. כמה שבועות ספירת העומר? 7 שבועות. מה גודלה המינימלי של סוכה כדי שתהיה כשרה? 7 על 7, 7 טפחים. 7 על 7, זה טפח ככה, כרוחב כף יד. 7 על 7. כמה קנים יש במנורה של בית המקדש? 7 קנים. כמה שערים יש להיכנס לבית המקדש? 7 שערים. כמה עולים לתורה בשבת? 7 עולים. כמה ברכות יש בחתן וכלה בברכות הנישואים? 7 ברכות. כמה ימים החתן וכלה חוגגים אחרי החתונה? 7 ימים. כמה פעמים הכהן מזה את הדם של הקורבן על המזבח? 7 פעמים. כמה כריכות עושים שמניחים תפילין מסביב לזרוע? 7 פעמים. 7. זה 1 זה גשר. 7. 7. 7. אין שום מחלוקת. 7. 7. 1 הזה זה גשר. זה חצי. זה לא נחשב. 7 הקפות בשמחת תורה. מקיפים 7 פעמים. מסעים את הספר תורה. כל אחד ממכות מצרים. כמה מכות היו? 10 מכות. כמה לקחה כל מכה? 7 ימים. 7 ימים. 7 ימים. שבוע. וכמה תקופה של כל המכות? שנה. זאת אומרת, בתקופה של שנה, 10 מכות, 7 ימים כל מכה. כמה זה? 70 יום. חודשיים ו10 ימים. חודשיים וחצי כמעט, מתוך 12 חודש, המצרים סבלו. בשאר זה היה בין לבין, שמחכים למכה החדשה, שפרו השתכנע, כן? כל ההליכה, הולך, חוזר, איומים וכו'. פרו חלם, 7 פרות שמנות, 7 פרות רזות, 7 שיבולים, 7 שיבולים רזות. משה רבנו, דור 7 מאברהם אבינו. מי אדם הראשון, כן? ועד משה רבנו 26 דורות, שם השם.
אבל מי משה, מי אברהם למשה, שבע דורות. כל 19 שנים במחזור של הלוח שנה יש שבע פעמים שנה מעוברת, אדר ב', שבע פעמים. כמה פעמים הקיפו את חומות ירוחו, יריחו, יהושע והצבא ותקעו בשופרות? שבע עיקופים. יעקב עבד ללבן שבע שנים ללאה, שבע שנים לרחל. עבד עברי יוצא לחירות אחרי שבע שנים. כמה ימים מתאבלים שנפטר אדם? שבעה, כן? כמה תווים יש בעולם המוסיקה? שזה גם כן עולם, עולם עם הרבה חוכמה, זה מגיע גבוה מאוד בשמיים. שבעה תווים בעולם המוסיקה, שבעה תווים. כמה נביאות היו בישראל, נשים? שבעה, מי הם? מי יודע? שרה, לא, לא, שרה, חנה, שתיים, נו. דבורה, שלוש. אביגיל, ארבע. חולדה, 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 כן, מרים ואסתר. עוד פעם, עוד פעם, שרה, מרים, דבורה, חנה, אביגיל, חולדה ואסתר. שומעים? שמעו טוב. סיפור בריאת העולם, סיפור בריאת העולם, כמה פעמים מופיעה המילה אלוקים בפרשת בראשית? 35 פעמים, בכפולות של שבע. בתיאור בריאת האור, המילה אור ויום מופיעות שבע פעמים, שמתואר בריאת האור. שמתואר את בריאת היקום, שהמים והיבשה נפרדו וכולי, המילה מים מופיעה שבע פעמים. המילה רקיע ושמיים מופיעות 14 פעמים. המילה ארץ 21 פעמים. ביצירת האדם, המילה חיה, והיא האדם לנפש חיה, המילה חיה מופיעה שבע פעמים. בבריאת העולם, המילה כי טוב, והיה השם כי טוב, מופיע שבע פעמים. בתיאור ההידרדרות של האנושות, המילה כל בשר מופיעה שבע פעמים. המילה תיבה בפרשת נוח מופיעה שבע פעמים. מהרגע שנוח נכנס לתיבה ועד שפסקו המים לרדת, ועוד שבע פעמים מירידת המים עד שיבשה הארץ. סך הכל 14. אברהם בלי ה' מופיע 21 פעמים. הארץ שהשם מבטיח לאברהם, המילה ארץ מופיעה שבע פעמים. משה ועמלק, שבע פעמים כל אחד. משה ועמלק, במלחמת משה, שמשה הרים את ידיו, שבע פעמים משה, שבע פעמים עמלק. אברהם ואבימלך, הסיפור עם שרה, אברהם ואבימלך, אברהם שבע פעמים, אבימלך שבע פעמים. אחר כך, שהמשכן היו מזיזים אותו ממקום למקום, כתוב על פי השם יחנו ויסעו. המילה על פי השם יסעו שבע פעמים, כן? המילה משכן שבע פעמים. פרשת הנשיאים, כמה נשיאים היו בעם ישראל? כמה נשיאים? 10 נשיאים. אבל רק בשבעה מהם כתוב את המילה נשיא, לא כתוב בכל העשרה, כולם היו נשיאים, אבל רק שבע פעמים כתוב נשיא. אחר כך בפרשת המן, המילה לחם מופיעה שבע פעמים, לחם. בני ישראל גם כן שבע פעמים. לוחות הברית, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעמיים ניתנו הלוחות. כמה פעמים מדובר על הלוחות בתורה? ארבע פעמים. פעמיים על הלוחות הראשונים, פעמיים על הלוחות השניים. סך הכל ארבע פעמים זה מוזכר בתורה. כל פעם שמדובר על הלוחות, המילה לוחות מופיעה שבע פעמים. שבע, שבע, שבע ושבע. שום דבר לא מקרה, הכל מתוכנן. אחר כך, התורה מדברת על מתנות כהונה, שנותנים לכהנים וללוויים וכולי. שבע פעמים המילה כהנים, שבע פעמים המילה לוויים. ושם השם גם כן שבע פעמים. באשת יפה תואר, אדם הולך למלחמה, התאהב בגויה, רוצה לעשות איתה מעשה, עכשיו אם הוא ייגע בה זה עבירה, עכשיו הקדוש ברוך הוא ידע, אם הוא יעשה עבירה כולם ימותו בגללו במלחמה, הוא היה חייב להתיר.
אבל הוא אמר לו, תדע לך, אם אתה מתחתן עם האישה, עם הגויה הזאת, אחרי שהיא מתגיירת כמובן, יצאו לך מהם ילדים, השם ירחם. בן זול, מיד אחרי זה מופיע בתורה, פרשה של בן סורר ומורה. מורד באביב, אוכל בשר, שותה יין, פלגמט בקיצור. אז עכשיו, כמה שמתואר על האבון הזה, זה מתואר בשבעה שלבים, תראו. ושבית, קודם כל שבית אותה, עכשיו היא שבויה אצלך. אחר כך וראית, הסתכלת עליה, חמדת אותה. אחר כך חשקת אותה, נהיה לך תאווה אליה. ולקחת, התחתנת איתה. והבאת, תביא אותה אל ביתך. ובעלת, אחרי זה שכבת איתה, כן? ושילחת, אחרי זה אתה שולח אותה. כל זה שבע פעמים. שומעים? שבע פעמים. במשפט הבכורה, אם אדם יש לו שתי נשים, יש לו בן בכור מהאישה הראשונה ובן בכור מהאישה השנייה, ואת האישה הראשונה הוא לא אוהב, כמו מעשה יעקב ולאה ורחל. הוא התחתן בעל כורחו עם לאה, אבל הוא העדיף את רחל. אחר כך שהתחתן עם רחל, הוא אוהב את רחל יותר. אבל מי זה בנו בכורו? ראובן, מלאה. ומי זה בנו בכורו מרחל? יוסף. מי באמת נחשב בכורו? ראובן. אבל הוא אוהב את יוסף. אז מה התורה אמרה? אתה לא יכול להעדיף את הבכור השני שלך על פני הבכור הראשון. אז ישמעאל זה הבכור. לא, ישמעאל זה גוי, מה הבכור? הוא בא מהגויה. הוא היה בן של אשתו, הוא היה בן של אשתו של אברהם. והוא היה בן של האישה. ישמעאל בא מהגר שהייתה בת של פרעה. אבל היא הייתה אשתו של אברהם גם. אין כזה דבר אשתו, אתה לא מבין? שפחה. אין. הבא מן הגויה... קרוי בנה, וחוץ מזה גם יש, יש פסוק מפורש בתורה שישמעאל לא בן של אברהם. איפה? קח נא את בנך יחידך אשר אהבת. למה יחידך? מה עם ישמעאל? הוא בן 13, לא נחשב. פסוק מפורש. הבנת? אחר כך מה כתוב? אישה אהובה שבע פעמים, שנואה שבע פעמים, בן בכור שבע פעמים. שומעים? תשמעו טוב. אחר כך, עכשיו אני אגיד לכם לסיום דבר מאוד יפה. וזה רק שתבינו כמה הידרדרנו. היה איזה גביר אחד. גביר זה נחשב בלשון היהדות איש עשיר. גביר, מכבדים אותו. אמרו לגביר, יש ילד בן 14, גמר שס. גמר את כל התלמוד ושולט, אתה יכול לבחון אותו. אמר, מי זה, מי זה הילד הזה? מהר אני הולך לסגור עם אבא שלו שידוך לבת שלי, אני מבטיח לו הכל, בית, מסכורת, הכל. ככה זה הנהוג. העשירים קונים את התלמידי חכמים בכסף. בתנאי שהבן והבת אוהבים אחד את השני, זה כמובן הכל, איך אומרים? בתנאי. מהר הוא רץ לאבא, אומר לו, הבן שלך בן 14, הנה דירה, הנה מזכורת, תגיד לו, הוא מסודר, והוא יגיע לגיל 18, הוא ימרצה את ביתי, אני עומד בכל התנאים. יש לו כבר הכל מסודר, שלא יצא לשידוכים. כעבור שבוע, אבי הקלה, המיליונר, ביטל את ההסכם. מי יודע למה? היה עם בחורה אחרת? בגיל 14 גמר שס, היה עם בחורה אחרת. אתם מבינים מה קורה שלא מפעילים את הראש? אתם צריכים להתחיל לבוא ללמוד תורה, לנקות את כל החלודה של הפייסבוק. התגלה שהילד הוא בן 15. זה כבר לא מציע. גמר את כל התלמוד בגיל 15, יש כבר מאות כאלה. גיל 14 זה משהו יפה. גיל 15 כבר כל ילד שני גמר שס. אם אתם תגמרו שס בגיל 70, אני מבטיח לכם תרקדו ברחוב. נכון לעכשיו עוד לא גמרתם שורה אחת בשס. ויש יותר מ-5,000 דפים. אז המלאכה עוד לא התחילה אפילו.
הוא כבר בגילכם שאתם היה, איך אומרים, שאתם הצטלמתם עם התפילין באולמי נפטון. הוא כבר גמר את כל השעס. הבנתם? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.